עושים לפניהם. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו עמו. ואלה המשפטים, וו החיבור. לא התחיל הפסוק, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ואלה המשפטים. כמו שכותב רש"י במקום, וו מוסיף על עניין ראשון. הפרשה שלנו מחוברת לפרשה הקודמת. כל המצוות שיש בפרשה שלנו, מצוות שבין אדם לחברו, דיני ממונות, כולם מחוברים לפרשה הקודמת, פרשת עשרת הדיברות, שנאמרו למשה רבנו בהר סיני מפי הגבורה. עם ישראל בשעת מתן תורה עלו ונתעלו במעלות רמות ביותר. כל השבע רקיעים היו פתוחים לפניהם. זכו לגילוי שכינה. שמעו אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי מפי הגבורה. מיד אחרי קבלת התורה בא משה רבנו ומצווה אותם על הדינים שבין אדם לחברו. עם כסף תלווה את עמי, אדם נמצא במצוקה, תן לו הלוואה, תן לו כתף. אסור לך לצער יתום, אסור לך לצער אלמנה, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. יש שומר חינם, אדם יכול לעשות טובה לחבר שלו גם בחינם, גם בלי כסף. יש שומר שכר, יש שואל, יש סוחר. תדע לך, כל המשפטים האלה, כל מה שכתוב בתורה, בפרשה שלנו, בין אדם לחברו, הכל מחובר לעשרת הדיברות. כמו שיש לך את עשרת הדיברות והם מדאורייתא, הם נאמרו מפי הגבורה, ככה גם כל הדינים וכל המשפטים שנאמרו בפרשה שלנו בין אדם לחברו, תתייחס אליהם כמו עשרת הדיברות. אל תזלזל. תגיד, זה מצוות שבין אדם לחברו, טוב, זה לא דאורייתא, זה ככה התורה נתנה לפי נטיית הלב שלנו, חס ושלום. מה הראשונות מסיני? אף אלו מסיני. תדע לך, כל המצוות שבין אדם לחברו, דרך ארץ, איך כתוב? קדמה לתורה. הכל נאמר למשה גם כן מפי הגבורה. אבל באמת אנחנו צריכים להבין, אם התורה רוצה להמחיש לנו או לומר לנו מה המעלה של מצוות, מה המעלה של המצוות של בן אדם לחברו, אז תראה בפרשת משפטים יש לנו 53 מצוות. מי שרואה יספור מההתחלה, מעבד עברי עד הסוף, 53 מצוות. למה התורה פתחה לנו בדיני עבד עברי? כי תקנה עבד עברי. מה זה כי תקנה עבד עברי? מי קונה עבד עברי? אומר רש"י במקום, מיד בית דין שמכרו אותו, איך מכרו אותו? בגנבתו. אדם גנב, אם יש לו מה לשלם, אז מה עושים? משלמים, הוא משלם את הכסף הזה. אם אין לו מה לשלם, מה עושים? מוכרים אותו לעבד. זה ההלכה הראשונה, זה המצווה הראשונה שהפרשה כתבה לנו. תסתכלו בהמשך הפרשה, יש מצוות לכאורה יותר מעניינות. אם כסף תלווה את עמי, כמו שאמרנו, דיני שומרים, לא לצער יתום, לא לצער אלמנה, כל מיני סוגים של מצוות. למה התורה לא פתחה לנו אדרבה במצוות של הלוואה, במצוות של עזרה לנזקקים, במצוות שלא לצער אדם חלש? התורה פתחה לנו את ההלכה הראשונה שלה באיזה דינים? בדיני גנבים. זה ההלכה הראשונה, אתה בא ומבליט את ההלכה הזו ככה, אם יש אדם שהוא גנב, מוכרים אותו לעבד. למה להצביע ישר על הגנב? תצביע על מצוות יותר יפות, מצוות לכאורה יותר מכובדות. תראו, שיש בחירות כל שנה או כל פעם שיש בחירות, אז יש מפלגות חדשות קמות, ולאו דווקא חדשות, חדשים עם ישנים. כולם ישר, מה המצע שלהם? לעזור לנזקקים, לעזור לחלשים. רק תצביע לנו אחרי הבחירות, תקבל מפתח לדירה, לא? לחם בחינם יהיה, מה עוד, הכל חלב בחינם, רק תצביע. לפני הבחירות, הקירות מדברים אל האדם, אצבע, אצבע, תעשה. אחרי הבחירות מה נהיה? האדם מדבר לקירות. כל מפלגה מבטיחה לך מה? מבטיחה לך שיהיה שינוי. באמת נהיה שינוי. הם לא אמרו שיהיה שינוי לטובה. אמרו שיהיה שינוי. נהיה שינוי לרע, גם טוב. העיקר שיהיה שינוי, לא? לא משנה איזה שינוי יהיה. אז נהיה שינוי. זה מדבר איתך על הנזקקים. זה מדבר איתך על משפחות חד-הוריות. זה מדבר איתך על קצבאות לילדים אוטיסטים.
כל אחד רוצה להראות כמה הוא דואג לחברה יותר, כמה הוא דואג לנזקקים, כמה הוא דואג בדיוק לאנשים שאין להם יכולת. ראית פעם מישהו במצע של המפלגה שלו כתוב שיפור תנאי האסירים בבית הסוהר? אין דבר כזה. מי שיושב בבית הסוהר מגיע על עונש. מה אתה משפר לו את התנאים? הרשויות יחליטו אם לשפר או לא לשפר, אבל אתה הולך על מצע של מפלגה שיפור תנאי האסירים בבית הסוהר? גם אם יש לאדם סעיף כזה במצע שלו, זה לא הלכה הראשונה, זה לא הסעיף הראשון, הוא מבליע את זה בפנים. אבל דבר ראשון, דואגים לחלשים, דואגים לנזקקים, דואגים ליתומים. התורה בדיוק הפוך. התורה באה ומתחילה לך את הדין הראשון במה? בהלכות גנבים. מצאת, תפסת אדם שהוא גנב, אין לו מה לשלם, מה עושים? מוכרים אותו לעבד. למה? למה אתה מכניס לי את הדין הזה הראשון? תמצא לי דינים יותר יפים, תמצא לי דינים בין אדם לחברו יותר מתוקנים. אומר הסבא מכלם, אם התורה הייתה נתונה מבשר ודם, אז פשוט וברור שאתה צריך להתחיל את הדינים, מאיזה דינים? מדינים שבין אדם לחברו, דיני הלוואה, לא לצער אדם חלש וכו' וכו'. אבל כיוון שהתורה נתונה מפי הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אב רחמן, אבא שיש לו בן גנב, אנחנו נקראים בניו של הקדוש ברוך הוא, אבא שיש לו בן גנב, הוא לא מחפש להעניש אותו. מה הוא מחפש לעשות? הוא מחפש ליישר אותו, הוא מחפש לשקם אותו, הוא מחפש שיותר לא ישוב עוד לכסלה. תעניש אותו, מה יצא מהעונש הזה? יצא מהעונש הזה משהו? אתה צריך לתת לו עונש, אבל שבתוך העונש מה יהיה? בתוך העונש שהוא ילמד לקח, שלא ישוב עוד לכסלה. ולכן פתחה לנו התורה דווקא בדיני העבד עברי. למה? כיוון שאנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא, קרא ואדם מעד, קרא ואדם גנב, מיישרים אותו, משקמים אותו, מוכרים אותו לעבד. אחרי שש שנים, אתה רואה לפעמים אפילו אין לו רצון לצאת. אחרי שש שנים, ודאי שהוא לא חוזר לגנוב. מה פירוש? נסביר את הדברים. היום, תופסים אדם שהוא גנב. תופסים אדם שהוא גנב. היום יש מצלמות, כמעט כבר אתה לא יכול, לאדם לא יכול להכחיש. איך כתוב במשנה במסכת אבות? דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. לפני 2000 שנה לכתוב עין רואה, זה היה דבר שלא היה מתקבל על השכל. עין רואה, איך אפשר לראות מלמעלה מה שיש פה? לא היה מושג של מצלמות, לא היה מושג של תיעוד, לא היה את כל הדברים האלה. אבל הנה עכשיו אתה רואה שאחרי 2000 שנה אנחנו מבינים את דברי המשנה לאשורם. עין רואה, כל מקום אתה רואה מצלמות גלויות ומצלמות נסתרות. אדם תפסו אותו בגנב, מרים את הסרטה, בא השופט, גוזר עליו 8 חודשים בפנים. שמע אדוני השופט, אני יש לי משכנתה, אני יש לי ילדים קטנים, זה לא מעניין אותו, אתה גנבת, העונש של הגנב מה לעשות? להיכנס לבית האסורים. טוב, נכנס הגנב הזה לבית האסורים בבושת פנים, כל האסירים מקבלים אותו שם בברכה, לא? הגיע להם חבר חדש, שואלים אותו, כבודו, כבוד מה נכנס? של מה אתה יושב? אומר להם אותו האסיר החדש, האמת שלא עשיתי כלום, לא יודע, העלילו עליי עלילה, שמו אותי פה. אומרים לו, אל תדאג, כל אחד בהתחלה שנכנס לא עשה כלום, כולם פה לא עשו כלום. מי שנמצא בתוך בית האסורים זה רק למדבב צדיקים נסתרים, לא? שמו אותנו פה כדי לשמור עלינו מהחברה בחוץ כנראה. טוב, תגיד מה עשית? לא, באמת לא עשיתי כלום. בסדר, בוא נחכה עוד שבוע, שבועיים. אחרי שבוע, שבועיים, הוא מתרגל להווי של הכלא, מתחיל להתחבר, מתחיל להיפתח. תגיד, למה אתה יושב פה? כן? איזה עבירות? צווארון לבן, צווארון שחור? תגיד, מה עשית? אז הוא אומר, תשמע, זו הייתה איזו פריצה לא מוצלחת. טיפסתי על איזה מרזב, נכנסתי לבית, בקושי כמה קופות צדקה, חשבו שגנבתי להם תכשיטים, לא יודע, העלילו עליי, 8 חודש דפקו אותי פה. הוא טיפש כמוך. אומרים לו כל החברים שלו בבית סוהר, מי מטפס היום על מרזבים? זה מרזבים היה לפני 50-60 שנה. היום כבר יש שיטות יותר משוכללות, לא? איזה שיטות יש? אתה רואה את פלוני שיושב שם? זה כמה אתה לקחת? כמה אלפים? זה כמה לקח? מאות אלפים. איך לקח מאות אלפים? שמע, זייף כרטיסי אשראי. זייף כרטיסי אשראי. היום לא צריך לטפס על מרזבים. איך מזייפים כרטיס אשראי? מתחילים להסביר לו.
ועושים ככה ופורצים למחשב ועושים, אל תדאג, מי פורץ היום? מי הולך פורץ בתים? היום זה שיטה מיושנת. זה יושב שם, שומע כל מיני שיטות חדשות שהוא לא ידע, ולפעמים אם הוא פיקח אז הוא נהפך להיות תלמיד המחכים את רבו. ואז הוא אומר עכשיו שאני אצא מפה, אני, אם אני אפרוץ, אני לא אתאפס לבתים, אני כבר יעשה הכל, אני אפתח שערים בתבונה, לא? פותח שערים בתבונה, עד עכשיו הייתי פותח בלי תבונה, לכן אני פה. עכשיו אני אהיה מחושב יותר. אחרי 8 חודשים הוא יוצא, רואה את אשתו בבית, כבר מכינה ארגזים. למה ארגזים? די, מפנים אותנו מהבית. לא שילמנו משכנתה 8 חודשים, הכל חוזר. די, הדירה למחירה. אלא אל תדאגי, נכתוב מכתב לבנק, חודש, חודשיים נחזיר להם את הכסף. עכשיו יש לי שיטות לא לפרוץ, לא לקחת אלפים. עכשיו אני יכול לקחת מאות אלפים. הכנסת אותו לבית סוהר גנב זוטר, גנב קטן. אתה מוציא אותו מבית סוהר מה? או גנב מדופלם, גנב עם שכל, גנב עם תחכום, גנב שלמד, עבר קורס. ומה אתה רוצה? אלה לימדו אותי בבית הסוהר את כל הדברים האלה. לקחת גנב קטן, הכנסת אותו לתוך בית סוהר, מה הרווחת? צריך להעניש את הגנב, אתה לא יכול לתת לו פרס, צריך להעניש אותו. אבל אתה מעניש אותו, שם אותו בחברה של אנשים גנבים, שם אותו בחברה של אנשים פושעים. מה יעשה הבן ולא יחיתה? מה אתה רוצה שהוא יעשה? במקום זה היית צריך לעשות לו איזה כנס. גנבת 100,000 שקל כנס. אין לך לשלם? תשלם 500 שקל כל חודש. פתאום הבן אדם נפל עליו עוד איזה משכנתה. צריך לשלם עכשיו עוד 10-15 שנה. פעם הבאה יגיד, שמע, אני לא יכול כל פעם לקחת משכנתה חדשה. אבל אתה מכניס אותו לבית האסורים. מה הרווחת שהכנסת אותו לבית האסורים? אשתו והילדים בזמן הזה אין להם מה לאכול, נכון? אין להם פרנסה. מאיפה אתה רוצה שיקחו פרנסה? הילדים שלו בזמן שהאבא בבית סוהר מצביעים עליהם כל החברים שלהם, מה אומרים להם? הנה, זה אבא שלהם גנב, אבא שלהם בבית סוהר. לאט לאט גם כן אין להם ביטחון, מערערים להם את כל הביטחון. לאט לאט גם הילדים נפלטים לרחוב. וגם הילדים ממשיכים לגנוב. וגם לבעלים, זה שלקחת ממנו את הכסף, זה שנגנב ממנו הכסף. מה הוא מרוויח שהגנב יושב בבית האסורים? נקמה. הכסף חוזר אליו או לא חוזר אליו? לא חוזר אליו. אז מה הועילו חכמים בתקנתם שאתה לוקח הגנב, מכניס אותו לבית הסוהר? עונש צריך לתת לו, תן לו עונש אחר. מה זה הבית סוהר הזה? הבית סוהר הזה זה לא חברה של שיקום. זה בדיני דעלמה. אם תפסו גנב פה, אתה מכניס אותו לבית האסורים, זה סוג העונש. אבל אצל התורה הקדושה זה לא ככה. איך כתוב? משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו. באה התורה ואומרת, אין לנו עניין להעניש את הגנב. להעניש הקדוש ברוך הוא יעניש אותו בשמיים. יש לנו עניין מה לעשות, יש לנו עניין לשקם אותו, יש לנו עניין ליישר אותו, שאם פעם הבאה יבוא לו גניבה, מה יעשה? הוא יחשוב פעמיים, עין רואה, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליי, אז יותר אני לא אגנוב, לא יהיה לו מעידות כאלה. עכשיו אתה רואה, מוכרים אותו בהתחלה, מוכרים אותו למי? מוכרים אותו בדין לאדם מראה שמיים. אם יש לו כסף מה להחזיר, אז מה עושים? לוקחים את הכסף הזה, מחזירים לאדם שגנב ממנו. אם אין לו כסף, מה עושים? מוכרים אותו לעבד. את הכסף הזה שמקבלים למי מביאים? את הכסף שהבדי נותנים על העבד, למי מביאים? לבעל הבית שנגנב ממנו. אז כבר יש עניין שמכרו אותו לעבד. בעל הבית הרוויח את הכסף, חזר לו הכסף שלו, זה אחד. דבר שני, אשתו והילדים של הגנב, מי מפרנס אותם? מי מפרנס אותם? האדון. זה שקנה את העבד, הוא חייב גם לפרנס אותם. אז קודם כל אתה דואג לאדון, אתה דואג לאשתו, בעל הבית שקנה את העבד, הוא דואג לאשתו של הנגנב, של הגנב, וגם לילדים שלו. אז כבר אין חשש גם כן שהם ייצאו לתרבות רעה, יש להם קרן. עכשיו העבד עצמו, לא מוכרים אותו לסתם אדם. למי מוכרים אותו? מוכרים אותו לאדם עשיר, לאדם מירי שמיים, לאדם צנוע. לאט לאט מה הוא רואה? יושב בשולחן שלו ורואה מה זה אורחות חיים. לא חייב שיהיה אדם עשיר גדול, אבל הוא רואה, יש כסף, קונים מעדנים, קונים דברים. אין כסף, מסתפקים במועד. לאט לאט הסביבה הטובה של האדון, הסביבה של העירת שמיים שלו, המידות שלו, לאט לאט זה מקרין על מי? לאט לאט זה מקרין על העבד. עוד שנה ועוד שנה. כן. לאט לאט הוא מתחיל להתיישר.
תראו איזה השפעה יש לעבד, לאדון על העבד שלו. יש בגמרא במסכת בבא קמא, דף עין דלת עמוד ב', הגמרא כותבת שמה, רבן גמליאל היה נשיא ישראל. מי היה העבד שלו? תבי. רבן גמליאל, מי היה תבי? יהודי או גוי? היה עבד כנעני. כל כך היה רבן גמליאל רוצה לשחרר אותו, כן? רצה לשחרר אותו, הוא היה עבד, אבל הוא היה כשר, כן? כל כך הוא רצה לשחרר אותו, כדי לגייר אותו שיהיה יהודי גם הוא, ושיקיים מצוות כמו יהודי. רק יש מצווה, רק יש, בתורה כתוב, לעולם בהם תעבודו. מה זה לעולם בהם תעבודו? אסור לך לשחרר עבד כנעני. אבל כל כך היה רוצה רבן גמליאל לשחרר אותו. כותבת הגמרא בברכות את זין עמוד ב', וכשמת אבי עבדו ביקש עליו תנחומים. כשמת העבד ביקש עליו תנחומים, אמר אני יושב אתם תנחמו אותי עבדים. אמרו לו לא לימתנו רבנו שאין מקבלים תנחומים על העבדים? אלא מה? אדם שמת לו עבד, מת לו הפיליפיני, מה אומרים לו? מן השמיים תנוחמו, לא תוסיפו לדאבה עוד. מה אומרים לו? אומרים לו, הלך חמורך, יבוא סוס, מה אתה דואג? הלך העבד הזה, יבוא עבד אחר. המקום ימלא חסרונך, כדרך שמת לו עבד, כדרך שמת לו סוס או חמור, אתה לא יושב לנחם אותו, אבל הסוס הזה היה משרת אותי, האדון הזה היה משרת אותי, הלך החמור, יבוא סוס אחר, מה אתה דואג? הלך הפיליפיני הזה, יבוא אריטראי, מה אתה דואג? יש בשפע ברוך השם, לא? חלק הקדוש ברוך הוא שומר לנו לעתיד לבוא, מי שזהיר במצוות. אז תראה אחד כמה עוזר לזקן, לא? אז 2800 נוכל כל היום לשבת ללמוד תורה. אז הוא היה, קיבל עליו תנחומים, אמרו לו רבנו, לא לימתנו רבנו שאין מקבלים תנחומים על העבדים. מה אומר להם רבן גמליאל? אין תבי עבדי כשר כל העבדים, כשר היה. מה זה כשר היה? מה זה כשר? כשר היה, מה הפירוש כשר היה? אומר השל"א בשם רבנו הארי, כשר היה, תבי הזה היה גלגול של כורש מלך פרס. כשר היה אותיות כורש היה. וזכה להתגלגל בתווי הזה, למה? כי הוא התחיל את הבניין של בית המקדש השני. אין תווי עבדי כשאר כל העבדים, כשר היה, כורש היה. זה גלגול של כורש. היה יכול העבד של רבן גמליאל לישון על המיטות, מיטות זהב וכסף יש בבית של הנשיא. איפה היה יושן? תחת המיטה בסוכה. למה היה יושן תחת המיטה בסוכה? רצה לשמוע דברי תורה ממי? מהחכמים. אבל אתה פיליפיני, אתה אריתראי, אתה גוי, אתה כנעני, בשביל מה אתה צריך להיכנס תחת המיטה? החברה של רבן גמליאל מה עשתה? השפיעה עליו לטובה. אם היה יכול רבן גמליאל להוציא אותו לחופשי ולגייר אותו, היה מגייר אותו, רק לא יכל לגייר אותו. למה? לעולם בהם תעבודו. מה זה לעולם בהם תעבודו? אסור לך לשחרר עבד כנעני. אז אם עבד כנעני, אתה מביא אותו לאדם מירי שמיים, הוא משפיע עליו לטובה, במקום ללכת לישון בחדר שלו, הוא נכנס תחת המיטה בסוכה לשמוע דברי תורה, עבד שהוא לא חייב. עבד עברי, שאתה מוכר אותו לאדון ירא שמיים, שאתה מוכר אותו לאדם בעל מידות טובות, כשאתה מוכר אותו לאדם נאמן וישר, לאט לאט מה קורה? לאט לאט הוא מתחיל להתיישר, אין מושג שהוא יחזור לגנוב עוד הפעם. ויותר מזה, כותבת לנו הגמרא במסכת קידושין דף כף, איך כתוב שמה? כתוב שמה, עמך, מה זה עמך? כן? דורש את הגמרא, מה זה עמך? עמך במאכל, עמך במשקה. מה זה עמך במאכל, עמך במשקה? כן? שלא תהיה אתה אוכל, אתה לא תאכל לחם לבן, והוא יאכל לחם שחור. יש לך פיתה עשתנור ולחם פרוס. מי אוכל את העשתנור? העבד. מי אוכל את הלחם הפרוס? בעל הבית. למה? אבל אני רוצה לאכול. אני בעל הבית, אני לא גנבתי, אני לא עשיתי כלום. תן לי לאכול את האוכל הטעים. תן לו, אני אתן לו אוכל. אני אתן לו אוכל. לא. אתה צריך לפנק אותו. אל תיתן לו שהוא ירגיש פחות ממך, או שאתה תרגיש יותר ממנו. עמך, מה זה עמך? עמך במאכל, באותו דרגה. אם יש לאדון קרית אחת, למי נותן את הקרית? ואני אחישן. מה עשיתי? מה חטאתי ומה פשעתי שאני צריך לישון על הרצפה? הוא העבד, הוא גונב, הוא צריך לישון על כרית ואני ישן בלי כרית?
באה התורה ללמד אותנו. מה באה ללמד אותנו? תן לו, עד שלא ירגיש פחות ממך. כל הקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו, אבל מה תמון פה? למה כקונה אדון? אני משלם, אני קונה עבד, למה כקונה אדון לעצמו? יש אנשים שמרגשי נחיתות שיש להם, או איך החברה מסתכלים עליי, כבר אין לו כוח לשפר את דרכיו. למה? הם מסתכלים עליי כגנב, מסתכלים עליי כרוצח, מסתכלים עליי כאדם שעשה כך וכך. איפה שאני הולך, בא האדם סתם מסתכל לכיוון שלו, הוא לא בכלל לא מכיר אותו. ישר אותו אדם מה מפתח, איזה דמיונות הוא מפתח? שמע, הוא מסתכל עליי, כנראה הוא מכיר אותי מהבית סוהר, לא? הוא לא מכיר אותך, הוא לא ראה אותך אף פעם, הוא מסתכל על מודים דרבנן, מה אתה רוצה? לא, בטוח הוא מסתכל עליי, בטוח הוא יודע מי אני. ישר הבן אדם אין לו חשק לבוא להתפלל כבר פעם הבאה. למה? הוא כל הזמן בטוח שמסתכלים עליו בתור גנב, ומסתכלים עליו בתור אדם ככה שפל. אבל אם אדם שגנב, אתה מכניס אותו לתוך בית של אדם מראי שמיים, ואתה לא מתייחס אליו כאדם שפל, אתה מתייחס אליו כשווה בין שווים, אז מה הבן אדם אומר לעצמו? בסדר, אז קרה פעם אחד גנבתי, קרה פעם אחד מעדתי, לא מסתכלים עליי בעין שלילית, אני יכול להמשיך כרגיל, הכל בסדר, מה אתה רוצה? שלא תהיה אתה אוכל פת מיוחדת, פת טובה, והוא יאכל את הפת הישנה יותר. לא, אתה תיתן לו את המאכל המשובח, תן לו את הקרית המשובחת, את המזרון המשובח, שהוא לא ירגיש מושפל. ככה הוא לא ירגיש כל הזמן רודפים אותי, מסתכלים עליי בעין שלילית. וככה, לאט לאט מה? הוא מתחיל להתיישר. אין לו מציאות שהוא יחזור לגנוב. ויותר מזה, אחרי שש שנים שאתה בא להוציא אותו, אחרי שש שנים שאתה בא להוציא אותו, מה כותבת התורה? וכי תשלחנו, לא תשלחנו חופשי מעמך. אלא מה? הענק תעניק לו מגורנך, מצונך ומעקבך. תן לו מהשמן, תן לו מהיין, תן לו מהבקר. מה זה, מענק פרישה? מי שיוצא ממעשייה הוא מקבל מענק פרישה? מה זה המענק הזה? תשמע, הוא שש שנים לא עבד, שש שנים לא היה. מאיפה אתה רוצה שהוא יתחיל? עוד הפעם אתה רוצה שהוא יחזור לגנוב? תן לו משהו. תעמיד אותו, תשקם אותו, תעמיד אותו על הרגליים. הכנסת אותו לתוך הבית של האדון הזה בתור גנב, מה הוצאת אותו? מה הוצאת אותו? צדיק, ירא שמיים. אם יבוא לו עכשיו ניסיון לגנוב, יגנוב או לא יגנוב? לא יגנוב. אם התורה הייתה מתחילה לנו, רגע, אם התורה הייתה יכולה להתחיל לנו בדינים של הלוואה, בדינים של לא לצער יתום, לא לצער אלמנה, לא לצער שכנים, זה דברים יפים, נכון? אבל באה התורה ואומרת להראות העמים והשרים את יופייה של התורה הקדושה. היופי של התורה זה לא רק במצוות כאלה לעזור לזולת, זה פשוט שזה יפה. אבל אם יש אדם שהוא גנב, ובכל חברה יכול להיות אדם שהוא גונב, אתה לא בא להעניש אותו, אתה בא מה לעשות? אתה בא לתקן אותו, אתה בא לשקם אותו. באה התורה ואומרת ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, הלכה הראשונה מכל ה-53 מצוות בפרשה, מה? דיני גנבים. קרה, ואדם גנב, אז מה עד פעם אחד? שבע יפול צדיק, מה אחר כך? וקם, אתה משקם אותו. אם כל הזמן תגיד לו, אתה היית במעשיהו, אתה היית בבית סוהר, אתה היית פה והיית פה, האדם אתה רואה בסוף מה? לא יהיה לו חשק, לא יהיה לו חשק להשתקם. אתה לוקח אותו ומשקם אותו ומעלה לו את המורל. לאט לאט אתה רואה שהבן אדם חוזר ומשתקם, אחרי שהוא חוזר ומשתקם, אין מציאות שהאדם הזה יחזור לגנוב. זה הטעם שהתורה פתחה דווקא בדינים של עבד עברי בהתחלה. איפה ששומר, מעבר עין, עתיד עדיין, מעבר שרף עין, דרגה מניין. זקו ברוך. זקו ברוך. אבן עזרא, אבל כותב בצורה אחרת. למה התורה התחילה דווקא בדיני עבד עברי? אומר אבן עזרא, עם ישראל איפה היו עד עכשיו? לפני שקיבלו את התורה איפה היו עם ישראל? במצרים. כמה שנים היו עבדים? 400, 210 היו עבדים. באה התורה להגיד להם, תשמעו ההלכה הראשונה כי תקנה עבד עברי, גם אם קניתם עבד עברי שהוא גנב, תתייחסו אליו ברגישות, תתייחסו אליו כבן אדם, אל תתייחס אליו כאיזה גוי, תתייחס אליו כאיזה עבד, תתייחס אליו כעבד עברי. מה יותר מאדם שהיה עד עכשיו עבד, שיודע מה זה עבד, אז הוא מרגיש גם מה מרגיש העבד עכשיו. לכן התורה פתחה לנו דווקא בדיני העבד עברי, ואחרי זה עברה לנו לשאר דברים. אבל תראו, התורה ממשיכה,
אדם שמכרו אותו לעבד, כמה שנים עובד? שש שנים. שש שנים יעבוד, בשביעית מה? צא לחופשי. יאללה, יש לך אפשרות מה לעשות? יש לך אפשרות ללכת. תחנה, יש לך פה תחנת יציאה. אבל התורה ממשיכה. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. טוב לו שמה, טוב לו, מצוין, אהבתי את אדוני, טוב לי פה, יש לי אוכל, יש לי שתייה, יש לי מקום, לא יצא חופשי. טוב לו בבית האסורים? יש אנשים שטוב להם בבית האסורים. אני פעם הייתי באיזה שיעור, אז בא אחד המשתתפים, אומר לי הרב, פלוני, אח שלי, הוא יצא מהבית סוהר עכשיו, תגיד לו שיבוא לשיעור כל שבוע. טוב, אבל אל תגיד לו שאתה יודע שהוא היה בבית סוהר. אמרתי בסדר, באתי אליו בסוף השיעור, איפה אתה גר? אמרתי, אני גר כאן קרוב, נראה אותך כל שבוע, אומר בעזרת השם. מתי עברת לפה? שנים אני פה. למה לא באת עד עכשיו לשיעור? עד עכשיו הייתי בפנים, עכשיו השתחררתי רק שבוע שעבר. טוב, אמרתי לו, בוא תבוא שבוע הבא, תברך הגומל, תעשה מסיבת הודיה גם כן. הוא אומר, לא צריך לעשות מסיבת הודיה. אמרתי, למה לא צריך מסיבת הודיה? איך היה? היה טוב בפנים? הוא אומר לי, כן. כל כך היה טוב לך בפנים? הוא אומר, כן. מה כל כך טוב בפנים? אז הוא אומר לי, תשמע, אני נפלתי על בית האסורים בתחילת המונדיאל, בדיוק בהתחלה. נכנסתי, אתה יודע, מההתחלה, ככה עד הסוף, זכה ממסכת ברכות עד מסכת נידה, את כל השס לסיים שם. אומר שאתה יושב בבית סוהר ואתה רואה את המשחק, אף אחד לא מפריע לך. זה לא כמו שאתה בבית, זה מפריע לך וזה מפריע לך. אתה יושב בבית סוהר, צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם, ככה אתה יכול להתרכז במשחק. יש לי חברים שנכנסו באמצע, אבל זה לא כמו שאני נכנסתי בהתחלה. אתה מבין? אדם נכנס לבית סוהר, הוא אומר, היה לי טוב. אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. אתה לא רוצה לצאת? מה עושים לו? והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. למה רוצה לו את האוזן במרצע? אוזן ששמעה בהר סיני מה? לא תגנוב, והלך וגנב, תרצה. אני שואל אתכם שאלה פשוטה. מתי הוא גנב? לפני שש שנים. למה אתה רוצה עלות האוזן עכשיו אחרי שש שנים? לא יצא. אז למה עכשיו אתה רוצה עלו את האוזן בגלל שהוא גנב? הוא גנב לפני שש שנים. מיד כשאתה מוכר אותו, אבל עד עכשיו גם מכרת אותו לעבד. למה לא רצעת עלות האוזן בהתחלה? אם אתה רוצה אותו בגלל שמה, שהוא ממשיך להיות עבד, מצוין. אתה לא רוצה אותו על זה, אתה רוצה אותו למה? אוזן ששמעה בהר סיני לא תגנוב, והלך וגנב, מה עושים לו? תרצע. מתי הוא גנב? לפני שש שנים. למה אתה רוצה על אותה אוזן עכשיו? אלא, תראו, היה יהודי אחד מקיים את המצוות לתיאבון. מה זה מקיים מצוות לתיאבון? רק מצוות שהיה בהם תיאבון הוא היה מקיים. שבת בבוקר אתה רואה אותו מגיע לבית כנסת, יש מחיה, קצת ביצים, קצת חמוצים, הוא בא. סעודה שלישית לא בא, ליל שבת לא בא, יום חול לא בא, מניח תפילין בבית כמה דקות. באזכרות, סיום מסכת, אתה רואה אותו הראשון שם, בר מצוות. כללית אבל מצוות שלא היה בהם גם כן, עונג שבת או איזה הנאה, לא היה מגיע. טוב, יום אחד בעיירה תפסו אותו על איזה עוון חמור שהוא עשה. באו שתי עדים, סיפרו לרב, כך וכך עשה. קרא לו הרב, אמר לו, תשמע, יש עדים, אתה מכחיש או לא מכחיש? אם אתה מכחיש, נביא את העדים. זה ראה שיש עדים, כבר לא יכול להכחיש. אמר לרב, אני מודה, איזה תיקון שהרב ייתן לי, אני מקבל עליי. אבל שימחק לי עוון. אמר לו הרב, תשמע, זה לא עוון קטן, זה עוון שעשית, זה עוון חמור. בעיקרון צריך לגרש אותך, כן? בעיקרון צריך לגרש אותך פה מהעיירה. אבל בוא נראה, מודה ועוזב, איך כתוב? ירוחם. טוב, אומר לו הרב, אז אני אתן לך עונש שיש בו גם כן כנס, ואחרי זה בעזרת השם תתחרט ושר עוונך וחטאתך תכופר.
טוב, מה העונש כבוד הרב? אומר לו, אני רוצה שאתה תשלם $5,000 לצדקה. לא לי, לא למוסד שלי. לך תיתן ליתומים או לאלמנות, תן להם את זה. לא, אל תיתן לי. שלא תגיד אני נתתי לך סכום כזה בשביל עצמי. לא. קח את הכסף, תן אותו לאיזה ארגון חסד שאתה רוצה, לאיזה יתומים, משפחה של אלמנה, תן להם. זה רק שמע $5,000. התחיל לרעוד. הרב, מאיפה אני אביא $5,000? לא, זה הרבה, יש לי חובות, גם משכנתה חזרה, כל התירוצים. ואילו, הרב, תשמע, עונש זה לא פרס. עונש זה שיקב לך. אין לך מה לשלם, אז אתה צריך באמת, לך תיקח הלוואות. לא, הרב, תן לי עונש אחר. אני לא יכול לשלם, באמת קשה לי. אני לא יכול עד כדי כך. טוב. והנה, הרב אומר לו, תשמע, זה לא לפי בחירה שלך. והתחיל ככה, להתווכח. טוב, אומר לו הרב, תשמע, קשה לך, בוא אני אתן לך עונש אחר. מעכשיו, תצום שני וחמישי עד פסח. בדיוק נפל גם בשנה מעוברת, לא? הרב, זה עם שנה רגילה, אני שנה מעוברת. אני אבוא לבית, אשתי תגיד לי, למה אתה לא אוכל? מה אני אגיד לה, עשיתי עוון פלוני, תתגרש ממני. אז מה אתה רוצה? אומר לו, טוב, זה גם קשה לך, בוא, קח את המזרון, תוריד אותו על הרצפה, מעכשיו עד חודש ניסן, תשען על הרצפה. איך אני אשאל? אשתי תשאל אותי, למה אתה יושן ברצפה? עוד פעם, מה אני אגיד לה, עשיתי עוון פלוני, מחר אני מקבל מכתב מעם ועולמו ארבע, ישר תתגרש ממני. אומר לו, הרב, רגע, אני לא מבין. כסף, אתה לא רוצה לשלם. לצום, אתה לא רוצה. לישון על הרצפה, אתה לא רוצה. אולי אתה תבחר את העונש של עצמך? אומר לו, הרב, אני חושב הכי טוב שאני אבחר את העונש של עצמי, באמת. אומר לו, מה? אומר לו, תשמע, אני מוכן בתור עונש שבמשך שנה שלמה אל תצרפו אותי למניין בבית כנסת. שנה שלמה, תספרו 10 איתי, תוסיפו עוד אחד. זה העונש. אומר לו, הרב, ממתי אתה בא למניין שאתה חושב לא להצטרף למניין? אתה בכלל לא נמצא, איזה מין עונש זה? אם אתה לא בא לבית כנסת ולא מתפלל, אז מה זה? אל תחשיבו אותי במניין. גם ככה אתה לא נחשב בכלל. תראו, אדם שגנב, מה העונש שלו? אתה מוכר אותו לעבד. מכרת אותו לעבד 6 שנים. זה פרס או עונש? עונש. עונש. אז אתה לא רוצה אותו. למה אתה לא רוצה אותו? כי הוא קיבל את העונש שלו בדמות זה שהוא עבד 6 שנים. אבל אם אחרי 6 שנים, אם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, זאת אומרת שמה שמכרו אותו לעבד, זה היה פרס, טוב לי פה. אז לא קיבלת עונש על הגניבה. אם לא קיבלת עונש על הגניבה שגנבת לפני 6 שנים, אז מה עושים לו עכשיו? ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. עכשיו תקבל את העונש. דרך אגב, איזה אוזן רוצים לו? ימין או שמאל? ימין או שמאל, איזה אוזן רוצים? הוא שמע, על מה זה משנה? אומר רש"י, איזה אוזן רוצים לו? אוזן ימין. מי אמר אוזן ימין? כמו המצורע. פה כתוב, ורצה אדוניו את אוזנו. אצל מצורע כתוב, שם כתוב, ונתן על תנוך, אוזן המתאר הימנית, ועל בוען רגלו הימנית וכו' וכו'. מה להלן אצל מצורע אוזן ימנית? אף כאן מה? אוזן ימנית. מה זה משנה? ימין או שמאל? אם לא היה לי את הגזרה שווה הזאת, למה הייתי אומר שירצאו אותו בשמאל? הרי תמיד, כל פניות שאתה פונה, לאיזה צד יהיו? ימין. זה לא היום שאומרים לך ימין והימין נהיה שמאל. ימין זה ימין, ושמאל זה שמאל, לא? אז למה הוא עושה עכשיו צריך גזרה שווה? בשביל מה גזרה שווה? תרצה אותו בימין, חזק וברוך. איזה אוזן זו? איזה אוזן? לא פירט. אז אומר לך רש"י, לא מפורט איזה אוזן, פה נאמר אוזנו.